אתם איתנו, אנחנו כאן עם משאל עם, שואלים את העם, לא את הסוקרים של העם, את העם עצמו, ישירות נשמוע את כל העם. הפעם משאל העם מדברת על הממשלה, איזה ציון אתם נותנים לממשלה, בין 1 ל-10 על הטיפול שלה במשבר הקורונה, לאור מבצע החיסונים המרשים והסגר. בואו נדבר כאן, נתחיל משאל העם, בבקשה. ואנחנו מתחילים עם שרי הצדיקה. מה שלומך שרי? שלום. מה את עושה בחיים שרי? אני זמרת. את זמרת טובה. תודה. לא זמרת, את זמרת טובה. תשאירי משהו שרי. אוי לא. משהו, שני משפטים, שני משפטים. תן לי רעיון, אני לא אוהב. משהו, שיר שאת אוהבת. אני אוהבת הרבה שירים. נו משהו, שהוא כליל. הנה לנו משהו יפה, הנה. תלך ממוזיקה. וואו, זה בי... נשאר עם זה? לא, בלי זה. בלי זה. אז הנה אני. איזה שיר אני יכולה להשאיר לכם? וואי, זה בעלה, הבעיה, זה התקלה. אין לך שיר בשלוף? לא, אין לי. השאלה בינתיים לפני השיר. אוקיי. איזה ציון נותנת לממשלת ישראל בין 1 ל-10 על הטיפול שלו במשבר הקורונה לאור מבצע החיסונים המרשים והטיפול בקורונה והסגר? הייתי נותנת להם 7. מדוע? 10 הם לא יקבלו. אבל תגידי למה 7? כי יש... למה קרה? כי יש דברים שלא טופלו. ויש דברים שטויחו לדעתי, ובסדר, נכון, יש חיסונים, ואני אפילו קיבלתי חיסון אתמול. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. סליחה. כן. אז כן, קיבל... אל תדאג, אני בריאה. לא, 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 היא לא מדבקת. קיבלתי אתמול חיסון. היה שם קצת בלגן, כי מישהו בפייסבוק כתב שמחסנים בנחלת יהודה, ובאו איזה 50 איש. בלי הזמנה, בלי כלום, ועמדו שם בחוץ, היה בלגן. אבל טוב, בזה אני לא יכולה להשים את הממשלה. אז זה בקיצור, את אומרת 7, כי זה לא מושלם. לא מושלם, לא מושלם, לא רע. לא רע, אבל לא מושלם. לא מושלם. הבנתי. טוב, תשאירי משהו, נו. וואו. תני לנו איזה שיר, משהו, משפט, אנחנו צריכים ללכת הלאה. שיר לביבי, משהו, תשאירי, נו. אוי, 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 אני לא יודעת מה להגיד, לא יודעת. קשה לי, קשה לי. לך? טוב, תודה רבה לך. כן, תודה רבה. שרי, כל הכבוד, דיברת מאוד יפה. 7 זה טוב, זה נחמד. יפה. ואני משה הצדיק, מה שלומך, משה? כן. אתה נראה נהדר, משה. תודה רבה, גם אתה. תשמע, אנחנו רוצים ציון לממשלה בין 1 ל-10 על הטיפול שלו במשבר הקורונה, בעקבות החיסונים והסגר וכו' וכו' וכו'. תי נותן 5. למה 5? כי כולם מרגישים שהכל קורה חצי כוח כזה. החיסונים אבל הייתה טוב, לא? אנשים מבסוטים מהחיסונים. לא פגשתי עדיין מישהו שהתחסן, אז אני לא יודע להגיד לך. אבל אם אתה אומר, כנראה אתה דיברת כבר עם מישהו שהתחסן. אני מבין שהמדינה שמחה להתחסן, אני מבין שיש פה איזה... אני מאמין שכולם, כולם שמחים לזה. זה דבר יפה, זה דבר טוב שהשגנו. כן, אפשר להגיד. כן? אז מה כמה? 5? 5. בגלל הסגר? בגלל כל ההתנהלות. כל ההתנהלות היא 5. לא מושלמת. לא. מי בטלפון? בוא נדבר איתו שנייה. מי תקשר אליך? זה נראה לי של עבודה כזה. אז בוא, זה הכי מצחיק. בוא, תצאי, אל תפחד. בוא, בוא נדבר איתה. בוא נשאל אותה שאלה. זה חברה שלך? בוא נראה מי זה. מי זה, מי זה? כן. יש גם לב, יש גם לב. עם לב, עם לב. בייב. בייב, בייב. שים אותה לספיקר, שים אותה לספיקר. רגע, שנייה, את בטלוויזיה. בספיקר, בספיקר. איך קוראים לה? אפינה. אפינה זה עודד, מה שלומך אפינה? זה עודד מנשה. זה עודד מנשה, אפינה. היי, שלום. את צריכה לתת לי ציון בין 1 ל-10, מה הממשלה לדעתך צריכה לתת לממשלה, איזה ציון על הטיפול שלה במשבר הקורונה, איזה ציון את תיתן לממשלה? מינוס. מינוס? למה מינוס? למה? אבל יש חיסונים, אבינה. אבינה, יש חיסונים, אבינה. יש חיסונים, יש חיסונים. אבינה. אפינה. את אומרת אפס? אבינה, אבינה, אפס? אין, אפינה, אני יודע את זה. בייב. אין לי מדבר, אין לי מדבר. איזה ציון את נותת אז? מינוס, מינוס. מה, למה? אבל יש חיסונים. למה? הוא טוען שיש חיסונים. המצב טוב. איך? אין, זה לא רציני.
היא טוענת שהחיסונים יותר מסוכנים מהקורונה. וואי, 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 וואי. אבינה, הבאת פה משפט, חבל לנו על הזמן. היא גם נראית ככה כמוך עם כל הקעקועים וזה, או שהיא שונה? היא דומה לי מאוד, כן. קרמה לך, אתם שניכם פורצי דרך. לגמרי. בזווק זיווגים. זוג, בזווק זיווגים. אמן. טוב, חבר'ה, אז אתה אמרת 5. כן. היא אמרה 0, יחד 2.5. לגמרי. נסגור על 2.5. טוב, חברים, תודה רבה לכם מעומק הלב. תודה. תודה. ואנחנו עם אורן הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, טוב, אצלך. מה קורה? אתה הייתי בדי פעם, אני שבאתי ואני דואג לדבר איתך, שתן לי ככה... פרספקטיבה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. איזה ציון נותן לממשלה על הטיפול של משבר הקורונה? אחרי כל החיסונים שהביאה וכל הדברים שהגיעה לפה, והציפול עכשיו עם הסגר, תן לי ציון לממשלה על המצב הנוכחי. מספיק בקושי. 5. 5.5 אולי. 6. מפרגן להם. 6. לא, 6 זה כבר מספיק. אז 5. הרבה זמן הייתם בבית ספר. אז 5. 5. למה 5 אבל? כי בפועל לא... לא עשו את הדברים בזמן כמו שצריך, אנשים... יש חיסונים אבל, הביאו חיסונים. כן, אבל עד לחיסונים אנשים נפלו, אנשים סבלו, היה הרבה צער. יש הרבה דברים שזה לא תלוי בהם, נכון. כמובן. זה אבל... עולמי, אתה יודע, זה עולמי. זה עולמי, זה עולמי, אז אבל... אז למה 5? אז למה 5? כי הם בעצמם אומרים שיכולו לעשות את הדברים אחרת והרבה יותר טוב. בפועל, שורה התחתונה, אז זה לא כל כך עבד כל ה... סגרים וה... אז מספיק בקושי. מספיק בקושי. מה יהיה עכשיו? כמו כל שאר הדברים אצל הממשלה. איך תניח, איך יניחו תפילים בסגר? איך מניחים תפילים בסגר? איך שמניחים תמיד. אין, לא חדש. אני עובד חיוני, זה... תפילין זה חיוני. בטח, מה זה? אפשר בלי תפילין? אולי יכול להתקיים בלי תפילין? לא יכול. זה הרוח, הנשמה. כל הברכה וכל בעזרת השם שנצא מהסגר הזה ונבוא לגאולה זה בזכות תפילין. כל הכבוד. אני שמח שאתה אומר את זה, אז אתה אומר 5. סגרנו. 5.5, נפרגן להם. טוב אורן, תודה רבה לך, מעומק הלב. בשמחה רבה. ועכשיו אנחנו עם סמואל מפריז, הלו, כמו סבא, סמואל? סבא את חמיון. איתו. תוטפל סמואל, בשביל מהפל עודד. עודד. נעים מאוד, עודד. כמו מפורא אקסטראורדינר, הלו. אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. סמואל, you know, we have a government, we have a corona, הלו. Now we have a vaccine. גם וגם. We have a vaccine, and we have a סגר. So what is the marks that you give the government between 1 and 10? 6? Pourquoi 6? לא יודע כל כך. You said 6. So why? כן. Why 6? No good, not enough good for you. 6 זה טוב, זה טוב. But why not 0? Might not this way, why 6? כי זה בלגן, ממש בלגן. בלגן לא טוב, אבי. בחירות רביעיות. לא בחירות, לא בחירות, קורונה. Tout le monde corona. Oh, corona. Non, בחירות, non. Corona, non בחירות. Non בחירות, corona. Exactement. Corona. No, because... Vaccine. Yeah, vaccine. We'll wait. So 6, why 6? Because I cannot travel abroad and I want to. But it's all the world. Tout le monde, corona. Yeah. Tout le monde, corona. All the world. And but it's I prefer to be here than in France. So why 6? Pourquoi 6? In the middle. Why the middle? Maybe this? Because I'm unfair. It's not fair? Mm. Oui, alors. So 6, le gouvernement? Mm. Gouvernement 6. Yeah. סמואל, מרסי בוקו, אקסטראורדינר. זהו? זהו, אלא, זהו מספיק. תנק יו. ועכשיו אנחנו עם דנדין הצדיק, מה שלומך? שלום. מה אתה עושה עכשיו? זה כיף, אתה נראה נראה נחמד. פעם היית ביום עצמאות ובאת את הבן שלך? חד וחלק. וחיפשת אותי ולא עזרתי לך. התחננתי שתשתוק, זה היה המטרה היחידה. אני לא יכול לשתוק. לא יכול לשתוק. תשמע, אני רוצה שתן לי ציון לממשלה על הטיפול שלו במשבר הקורונה. אחרי כל החיסונים והסגר, איזה ציון אתה נותן לממשלה על הטיפול בקורונה? כולם עסוקים בממשלה, הממשלה בסדר. אז כמה? 10, 9, 8, 7? אני חושב שהבעיה שלנו זה אנחנו עצמנו. עזוב אותנו, תן את הממשלה. הממשלה אני נותן לה... על הקורונה ספציפית? עד כדי 10. 10, טובה רבה. על הקורונה ספציפית. ברור, לא שאלתי משהו אחר, שאלתי קורונה. הם טיפלו בזה. מה אתה עושה בחיים? נדלן. מה בנדלן? מוכר קונה?
משתדל. אז יש לך הרבה נדלן אתה. לא, עד היום הייתי ליצן, לאחרונה נהייתי בן אדם נורמטיבי. כל הכבוד. ממש לאחרונה. אתה לא ליצן. אז אתה אומר 10 כי הממשלה עובדת כמו שצריך. הממשלה עובדת, אתה רואה שאנחנו עוד פעם, אנחנו המדינה היחידה שכנראה גם מי שלא קולט ניצא מהאירוע הזה ראשונים. כל הכבוד. ובעזרת השם, עוד הקיץ הזה, תצלמו את עכשיו ותצלמו את אוגוסט, אני בטוח במה שאני אומר. כל הכבוד, עוד הקיץ הזה אנחנו נהיה... דנדין, אתה הרגשת אותנו מאוד. חמוד. תיסור דש לילדים. איך זה להיות רחוק מתל אביב כל כך? לא רחוק מכלום, אני רחוק, קרוב לאשתי, הכי חשוב. הכי חשוב. ותודה רבה לדני, אנחנו נחזור לפרסומות, קצת פרסומות, נחזור לפה עם עוד אנשים, נשאר עוד שאלות, בסוף עובד לכם שקלול של תוצאה סופית, מה תל אביב חושבת על הקורונה, ואיזה ציון הם נותנים לממשלה בטיפול במשבר הקורונה. אבל זה אחרי הפרסומות, תחזרו לנו, ביי בינתיים. כל הכבוד, דנדין, דנדין, כל הכבוד, אקסטראורדינר. חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו ממשיכים לשאול שאלות, קבל ציונים לממשלה על הטיפול שלו במשבר הקורונה, חיסונים, סגר, מה העם חושב כאן בתל אביב על הטיפול של הממשלה במשבר הקורונה, ציון בין 1 ל-10, בוא נשתוק. מה שלומך יקירי? מה הולך? מה קורה? וואלה, חיים יפים. איזה ציון אתה נותן, שם שלך, מה שמך? שחף. שחף, מה אתה נותן, איזה ציון אתה נותן לממשלה על הטיפול של משבר הקורונה בין 1 ל-10? לא פתחתי בחיי חדשות וזה לא הולך לקרות. מה, יש פה קורונה, אתה יודע יש קורונה? אני נהנה מהחיים. יפה, אז איזה ציון אתה נותן אצלי לחיים? החיים שלי 100. והציון של הממשלה? לא מעניין אותי כל כך. מה שלא? לא. חיסונים לא? שיעשו, לא שיעשו את העולם שלהם, אני את שלי. אתה מגניב! הכל... אין עליך, שחף. סלח לי אדוני, מה קורה? Hi, I speak English, I'm American. Are you American? I hate lockdown. Fuck lockdown. Is this about lockdown? No, no. I have a question for you. Yeah, ask me a question. What is your name? Eli. Eli? Yeah, Eli. Eli, you need to give me a marks between 1 and 10 for the government because they give us the vaccine and the Seger, all this stuff. Yeah. We have we don't have corona here. So yeah. So government is good, is bad? Well, I think the government is bad because I don't want there to be a lockdown, but I'm not a citizen. Very nice. Thank you. Plandemic, plandemic. Corona's all right. Fake. All right, it's fake. Let's go. Cool. Thank you. יקירי, מה שלומך? לא טוב. ככה? לא טוב? קוראים לך שם טוב. איזה ציון אתה רוצה לך? איך קוראים לך? אני קצת ממהר. אולי תמצא משהו. רק שאלה אחת, מה איך קוראים לך? אני אברהם. אברהם, מה הציון שאתה רוצה לקורונה, לממשלה, בטיפול במשבר הקורונה? בין 1 ל-10 ציון. טיפול מטומטם יש להם. ציון מה? איזה ציון? ציון לא טוב. מה, אפס? אפס, בטח. למה? הביאו חיסונים. סוגרים את השוק עוד מעט. לא טוב. לא טוב. הנה, בוא, מסעוד, בוא. הבנתי, אז לא טוב. אפס. מה שלומך, יקירי? מה שלומך? ברוך השם, בסדר. מה שלומך? מרדכי. מרדכי, איזה ציון אתה נותן לממשלה על הטיפול במשבר הקורונה בין 1 ל-10? 10. 10. למה 10? למה? מטפל טוב. כן? מה, בגלל החיסונים? כן. אז 10. אנשים כועסים על הסגר. מה לעשות? זה החיים. יפה. אתה צודק, אז 10. כן. כל הכבוד, תודה רבה לך אברהם. יש לנו 10, חביבי. מה שלומך, יקירי? איך קוראים לך? מה זה? שמך. גילי. גילי. איזה ציון, גילי, זה גילי, חבר שלי. גילי, איזה ציון אתה נותן לממשלה בין 1 ל-10 על הטיפול במשבר הקורונה? אחרי כל החיסונים והסגר. תשמע, קשה להגיד. הייתי נותן ציון 7. למה 7? למה כמה? אני יודע, הסגרים קצת מפריעים לנו, אבל הבנתי שאין ברירה. והשבע זה לא רע. נכון. על החיסונים. לא, על החיסונים ציון 10 כמובן. לא, אבל ביחד, עם כל הטיפול מלא. בגלל זה אמרתי 7. אתה אומר את זה יפה, אתה הסברת את זה יפה. כאילו הסגר מוריד, אז החיסונים מעלים. זה מה שמפריע לנו, כאילו הסגר, הייתי נותן ציון 10, אם טיפה היו מתחשבים בנו מבחינת סגרים, כי כזה לא פייר לדעתי כל הדברים שקורים פה. כי מה? לא, סתם, אני יודע איזה דוגמאות אני אביא. סתם דוגמה, למה בסופר מותר ובשוק שזה מרחב פתוח והכל פתוח, למה כאילו אסור לנו לפחות את הדברים החיוניים? זה אתם קצת כועסים. אלה כאילו. כאילו, באופן אישי, כן, אני קצת כועס על זה, כי זה לא פייר לדעתי. אז 7 כממוצע כולל כזה. טוב, שיהיה בהצלחה. תודה. כל הכבוד, כל הכבוד. היי, די. היי, שלום גברתי, מה שלומך? הצעירה, הצעירה. בת כמה את? 15 זה גיל יפה. סליחה?
שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך, לא בשמש, כי זה... איזה ציון, איך קוראים לך? דפי. דפי, איזה ציון תיתן לממשלה על הטיפול במשבר הקורונה? ציון של הממשלה. לא, בגלל החיסונים, באמת, הנה פה המצל, אנחנו לא... יש שמש, אנחנו לא רואים אותך. אין תגובה. תגיד לי, איך קוראים לך? אסף. אסף, איזה ציון תיתן לממשלה בין 1 ל-10 על הטיפול במשבר הקורונה? 4. מדוע תסביר ותנמק ותפרט? אני אסביר למה. תסביר למה. אחד, בזה שהם לא נתנו לעסקים העצמאיים להמשיך, אפילו שהיה מותר, זה גמר את האיש הקטן, ואסור שזה יקרה. שתיים, אם הבתי ספר בכל העולם לומדים, איך זה הגיוני שפה לא ילמדו? צריך לעשות את זה בצורה יותר מבוקרת, ולמורים, הכי חשוב לתת למורים חיסונים. אנחנו לא נותנים למורים חיסונים, והכי חשוב לתת להם. מה עם החיסונים? אבל הביאו חיסונים, יפה. לא, אבל אני אגיד לך, אני ראיתי שיש מחסור למורים, והם לא רוצים לפתוח את המערכת חינוך בגלל זה, אז אני אומר, תפרידו בין מורים לרופאים, הם הכי חשובים לנו כרגע, אנחנו רוצים שהילדים לא יישבו בבית ויתפסו על הקירות. למרות החיסונים רק 4. כן, 4, אני אומר 4. לא מספיק. לא מספיק בכלל, לא מספיק בכלל, הלוואי והיינו מתנהגים קצת כמו מדינות אחרות, אבל למרות זאת... אחרות אין בכלל חיסונים. למרות זאת, אני חייב להגיד שב... בכל מה שקשור ללסגור את המדינה, לפני כולם, זה הציון 4 מגיע אליו. שאנחנו באמת סגרנו לפני כולם, ידענו לפתוח אחרי כולם. אז 4. 4. תודה רבה, כל הכבוד, תודה רבה, יקירי, תודה רבה. אתה, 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 אתה גבוה. תקשיב, אני גדלתי עליך. גדלת טוב, גדלת המון. גדלתי מצוין. אני גדלתי ממנו, ותודה רבה על התרבות ועל מה ששרשת לנו. תודה, תודה רבה. מעריך אותך. מעריך אותך יותר, תודה רבה. כל הכבוד, כל הכבוד. תודה רבה. סליחה, גברתי. שלום, מה שלומך? אני יודעת מנושא המקסים. מה קורה? תודה, אני מצטער לה. תגידי לי, איך קוראים לך? לי קוראים גילה. גילה, בואי רגע שלי. גילה, מה את אומרת על הממשלה בטיפול משבר הקורונה? תנה ציון. גרוע מאוד. ציון בין 1 ל-10. 2. אבל למה, הביאו חיסונים? לא, זה לא קשור לחיסונים. זה קשור להתנהלות. מה קשור חיסונים? בכל זאת שהצליחו להביא חיסונים ראשונים בכל העולם. אז מה, יש חיסונים, וצריכים ללכת עם מסכות 3 חודשים, אז מה? הממשלה לא עובדת טוב? לדעתי לא. צריך להחליף שינוי. כי מה, כי מה, מה, מה הבעיה? צריך שינוי, 13 שנה, מספיק. צריך לנסות דברים אחרים. 2? כן, 2. מה את, בוא. תודה רבה לך, איך קוראים לך? רונן. רונן, הממשלה מטפלת בקורונה. תן הציון בין 1 ל-10 לטיפול שלה במשבר הקורונה. אפס מאופס. אבל למה? רונן, למה? למה? הממשלה על הפנים, אחי. הביאו חיסונים! תקשיב, אני בחרתי כל החיים שלי ביבי, הפעם אני לא אבחר ביבי. מה תבחר? לא יודע, אבל לא ביבי. למה? מה קרה? די, מספיק. אז הוא כל פעם דופק אותנו מחדש. ערוץ 20, ערוץ מכובד. אז הוא כל פעם עושה אותנו מטבוחה. זה נחמד. מטבוחה, למה מטבוחה? אני אוכל מטבוחה, זה טעים. מטבוחה מאוד טעים. אבל למה? מה קרה? הוא הביא חיסונים הראשונים בעולם. נו, ומה איתנו? מתי נתחסן? עכשיו עוד כמה ימים אתה מתחסן. איזה כמה ימים? כן, רצינינו. עוד כמה שנים אולי. לא, מה פתאום? מה עכשיו יהיה עם הסגר? היום בשעה 5 יש סגר. יש מזמן סגר. אלה מסכנים, מה עכשיו עוד הפעם לא יעבדו, עוד חודש לא יעבדו ולא... מה, וזה כל העולם, רונן, כל העולם. מעשן? אני מעשן מעשן, אני לא כלום, אני לא שותה, לא מעשן, לא משחק סנוקר. ועדן מעשנת? היא פעם משנה את אותך ואת כל השוק פה. סלם. היא חזר בתשובה, עכשיו היא רק קוראת תהילים. אלוהים ישמור אותה וייתן לה בריאות. אתה מעשן? כן, הנה. מה זה? זה סיגר? אני רוצה להחליף את זה. מה יש פה? זה חומר רעיל? לא. איזה גדול. אולי בגלל שאתה מעשן, אתה לא רואה מה הממשלה עושה? עודד, רונן אמר להרים ידיים. רונן אמר ידיים. רונן אמר להוריד ידיים. הורדתי. אתה בפוקוס? להרים ידיים עוד הפעם? לא, לא אמר. לא אמר. רונן. רואה, אתה בפוקוס, הכל טוב? יותר בפוקוס. אתה אומר שהממשלה אומרת ש... הממשלה על הפנים. למה? אולי אתה קצת... ישנת יותר מדי? לא ישנתי כלום, והכל טוב, אחי, ואני יותר סחי ממך. עם כל הסאטלות שעשיתי כל החיים שלי, 40 שנה אחי סאטלות, ואני יותר סחי ממך. איך אתה עושה את זה? אז איך, מה? מעולם. מה, איך אתה עושה? ראש. חזק, אה? כן. הביאו חיסונים. אתה יודעת לשלוט על הסאטלה. אם אתה נותן לסאטלה לקחת אותך לכיוונים לא טובים, זה וואן טיקט, אחי. זה כרטיס אחד. אתה שולט. לא לחזור. אתה שולט. ברוך השם. איך אתה עושה את זה? 40 שנה, אחי. התאמנת. מה זה התאמנת? זה עם השנים, אחי. בא זה, בא הניסיון. כל הכבוד, רונן. אז אתה אומר, הממשלה לא טוב, 2.
לא, לא. שתיים. אפס. אפס? איזה שתיים, הלוואי שתיים, אחי. טוב, כל הכבוד. ונדי, אתה צדיק. כל הכבוד. תביא לעדן איזה משהו. טוב, סתם. חס ושלום, היא לא רק טילים. לא, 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 מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? רונני, יש לי כסף. רונני, יש לנו משהו משהו לך? בסדר. מה שמך? רונני, תקשיב, מה רואה לך? ביטלמן יצחק. יצחק? כן. תגיד לי, איזה ציון תותן לממשלה בין 1 ל-10 על הטיפול במשבר הקורונה? איזה, לממשלה? כן. מה אני אגיד לך? איש, צריך קשה לתת ציון פה. תן לי בן, תן ציון בן אחד. אני מרוצה. כמה אתה נותן לה? מה? כמה אתה נותן לה? אני נותן לה אפילו 10 נותן לה. 10, אתה רואה רונן, 10. 10. אני לא נותן לה. תשמע רגע, למה הממשלה? אנשים חרה. אתה שומע? זה לא הממשלה, רונן. והוא לא מעשן. אני בן 91, כן, אם כולם ילכו כמוני, אז לא יהיה כלום. 20, שאלוהים ישמור. זה לא שאלה של זה. ששאלות היא שאלה יותר, יותר פשוטה. הביאה חיסונים בממשלה. שדברו על גדעון סער מה שהוא עשה. מה עשה? מה? אבל כולם בוכים מביבי. מי שרוצה להפיל את הממשלה רק בבחירות, לא ברחובות. אבל כולם בוכים מביבי. יש להם שדיה לשחור בעיניים, זה הכל. אבל מה עשה? מה עשה? מה עשו? אדוני, אין שלמות. תגיד לי, מי יכול להחליף אותו? תגיד לי. אני איש ליכוד, לא משנה כלום. אף אחד, האמת, אף אחד. בוא נדבר. אף אחד, האמת. רונן, הוא שינה את דעתך, רונן. אז אני אבחר בביבי בבחירות. אה, אמר שלא בוחר. כן, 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 לא, לא. אני חושב שאתה יש לך. לבחור בביבי? נבחור בביבי עוד הפעם? אני בחר ליכוד. שלא יעשה לנו מה שבוחר עוד הפעם, אבא. שנייה אחת, איך קוראים לך? חיים. חיים, מה אתה אומר לך הממשלה מתפקדת עם הקורונה? משבר? בין 1 ל-10. בין 1 ל-10? 3. למה 3? מה זה? קופות החולים מתפקדות מעולה, אוקיי? זה משהו שהקימו בזמנו מפלגת העבודה, מתפקדות מעולה, קופות החולים. זה לא קשור נגיד לממשלה, אבל בשום צורה, כן? זה שביבי מנסה קצת לנכס את זה לעצמו, העם לא מטומטם, הוא יודע שזה לא קשור אליו. אה, הביא חיסונים, הביא חיסונים. מה זה הביא חיסונים? שילם עליהם $15 יותר מכל מדינה אחרת, הביא אותם, ועכשיו יפה מאוד, מחסנים יפה מאוד, זה אחלה. זה לא קשור לממשלה. רק 3. אה? רק 3, עם כל הסגר, רק 3. מה רק 3? הציון, רק 3. הציון, לגבי ההתנהלות הקורונה מההתחלה ועד עכשיו, 3, וזה מחמיא. עד כדי כך. תראה את העסקים שלנו. הוא אומר 10, הוא אומר 10. אומר 10, אומר 10. אני בן 91, אם היו אוכלים כולם כמוני, אז לא היו עושים אף סגר. זה הכל. אז לא קשורים לתחלואה. כבר עכשיו על הסגר הזה, הרופאים אומרים שהסגר הזה לא צריך לעשות אותו. שכל הנתונים שהועברו זה נתונים מוטעים. שמע רגע. אז למי אני מאמין? לביבי? אני מאמין לרופאים קצת יותר ממנו, הוא כבר התגלה כשקרן המון פעמים. רגע, לא, סליחה רגע. הוא אומר אפס. ביבי לא שיקר, סליחה. סליחה רגע. הוא קצת יותר צודק אפילו. אני לא מאמין לכל התקשורת שמביאים, התקשורת מביאים את האנשים שלהם. בוא נתן לך דוגמה. אני יכול להגיד משהו, אני לא מאמין לך, ואני לא מאמין לך. ואני לא מאמין לך, וכולכם שקרנים, ויאללה. יאללה, רונן! יאללה, רונן! בוא נתחת דוגמה. התקשורת מדבררת מה שקורה במציאות. יכול להיות שלפעמים, היא מגזימה. היא מדבררת מה שקורה. תמשיכו לדבר ולדבר. די, ואנחנו נעשה עמד שקלול של כל הציונים. תחזרו אלינו, נתן לכם שקלול סופי של כל מה שהשוק חושב כאן על הממשלה. עוד כמה שניות שקלול סופי של הציונים. בינתיים נמשיך לדבר. נתחת דוגמה. רינו, אני מאחוריך, עשיתי לך לייק, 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 אתה צדיק. תמשיך, תיקח, הכל בסדר. אתם איתנו, אנחנו עם תוצאות סופיות ומשוקללות כאן לגבי ציון לממשלה על התפקוד שלה במשבר הקורונה הידוע, עם הסגר, עם החיסונים, מה העם בתל אביב חושב על התפקוד של הממשלה. מכל השאלות, מכל הציון שקיבלנו, וקיבלנו הרבה ציונים, יש תוצאה סופית, אחרונה ומשוקללת. והתוצאה היא שכאן בתל אביב נותנים לממשלת ישראל 5 בלבד. בין 1 ל-10, רק 5, לא מספיק, מספיק בקושי. על התפקוד שלה במשבר כאן, במשבר את הקורונה, בסיפור הקורונה. אומנם יש חיסונים, אבל עדיין יש הרבה בעיות, סגרים, לא כולם מרוצים, לא כולם מאושרים. רק 5 הממשלה מקבלת כאן בתל אביב. מחר אני אבל למקומות חדשים, שאלות חדשות, משאל עם חדש, יהיו לנו תמיד, 5:30, ערוץ 20. ביי ביי.